תמיד אתה בתמונה. גלעד שליט. מה הוא גלעד שליט? הוא חייל. כן, ומה החיילים עושים? הם שומרים עלינו. ותגידי, ואיפה גלעד עכשיו? אנשים שהם לא חברים שלנו. לקחו אותו? כן. ומה קורה היום? לא החזירו אותו. והיום לא מחזירים אותו? כן. מה קורה היום? היום הם מחזירים אותו. נכון, ואנחנו שמחים? כן. תסתכלי על אמא. מי מחזיר אותו אלינו? אנשים. מי שאנחנו מכירים מחזיר אותו? ראש? ביבי נתניהו. נכון, שמי הוא ביבי נתניהו? תסתכלי אבל לאמא. של שמעון פרס. שמעון פרס הוא הנשיא, אבל מה ביבי נתניהו? הוא ראש הממשלה? ואנחנו שמחים? כן. אז מה צריך לברך את גלעד שליט? ברוך הבא, רופא חולים. רופא חולים? בעזרת השם שיחזור בריא. בריא. אז את רוצה למסור נשיקה לגלעד שליט? כן. תסתרי לו נשיקה. הנה. נכון. גלעד שליט. ואיך קוראים לה... ועוד גלעד שליט. כן, הרבה. ואיך קוראים לאבא ואמא של גלעד שליט? איך קוראים לאבא שלו? נועם. ולאמא שלו? קצת קשה לך. ויבה. נכון, אביבה. אז תגידי להם שאת מאוד מאוד שמחה שגלעד שליט חוזר אליהם הביתה. הבן שלהם חוזר הביתה. אז איפה הוא? אנחנו מחכים לו כל רגע שיגיע. אז רוצה לשיר לו שיר בינתיים? תבוא. אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים. אנחנו השתגענו יותר מדי שנים. אנחנו השתגענו יותר מדי שנים. טוב, תביא לו נשיקה. כל הכבוד לך. נשיקה? חבתי באוויר, טוב.